Baja Tuca. שינקו. ולהמשיך להניע את הכדור נכון ולהעביר את הזמן. הנה הכדור המסובב, חלש, קצר. הכדור של טל בן חיים. עם זיו, חץ, מאבד. ככה זה נראה, ככה זה נראה. אנחנו בדקה ה-71, עוד יש זמן, המשחק הזה עדיין לא גמור. נס ציונה שסיימה עונה שלמה עם 7 שערים אי שם בשנות ה-50. נלחה בפעם האחרונה לפני 9 מחזורים. המחזור ה-32 של העונה שעברה. מחפשת, מחפשת את הדרך. רואים בסימנים שהולכים לשער, הולכים לשער. בגריץ', הגיעה הראשונה שלו בכדור והוא מאבד אותו. צד אחד ותימוני מרווחים, שניהם מגיעים למצבי הרמה. הנה ליאור לוי, יכול עכשיו להגביה, מעדיף כדור על הדשא, אבל לא מספיק מדויק. יש פה עבירה. ברדה. הפסקת המים היזומה הזאת היא הוראה של איגוד השופטים לשופטי המחזור בגלל מזג האוויר החם. כמובן שהתבקשו השופטים להקפיד על כך. לגבי... מרין מימין, מרגוליס משמאל, זה מאוד מאוד התקפי, זה יכול לעלות לו בספיגת שער נוסף, מצד שני זה יכול אולי גם להרוויח לו את שער השוויון שהוא קודם. שורשיניו צועק כלם, שחקו בסבלנות, שחקו לאט לאט, אל תעיפו כדורים מהר למעלה. ורטה מכניס את הכדור הזה לאלטמן, התערבות מוצלחת של מישצ'נקו. עובר לצד הימני, יש שם 3 שחקנים, הוא עובר 1, עובר 2, מנסה לעבור את השלישי. שישי של סיראז' נסר ומכבי נתניה בכדור עונשין ב-11 מטר. מה של שמי, אזולאי. זה כבר מלחיץ את הגנת האדומים. מדגן יהיה הרבה מאוד שטחים היום כדגו, כל מה מצופף. גור ראשון, חיון מרחיק. שוב סיכוי בכדורי גובה מול בנימין. נוסה נותן לבן בסט. שבע שוב הולכת דרך האמצע. שתי דקות לשריקה האחרונה כאן. בקהל. סירה לא מדויקת של רועי בקהל. זו התקפה האחרונה. זה התקפה האחרונה. אני מתחיל את הריצה בצד ימין. נתניה פורסה טוב מבחינה הגנתית. 9 שחקנים מאחורי קו הכדור. צפיפות, מנסים רעננה בכוח. אתה נכנס, כרגע הוא עדיין, הוא כבר התלבש, חזר להתחמם. צ'יבוטה, נעשה שם מסירה מתחילה.